חיפאים יקרים, בוקר טוב. רציתי לשתף אתכם בעונה שכולנו חווים. אני גם מבקש לשתפו את הסרטון הזה. אני בטוח שזה קורה גם בשכונה שלכם. שימו לב, בשנה האחרונה נוספו מיכלים כתומים של מחזור של אריזות פלסטיק, קרטון ועוד כל מיני דברים שאנשים זורקים שם. וזה סך הכל מטרה מאוד חיובית ושצריכה להיות, לדאוג למען איכות הסביבה. אבל מה שקורה בפועל, המיכלים האלה לא מפונים, לא אחת לשבוע, לא אחת לעשרה ימים וגם לא אחת לשבועיים. זה מהניסיון שלי בשכונת קריית אליעזר. זה המיכל שנמצא ליד הבית שלי. התקשרתי במשך עשרות פעמים, הודעתי לעירייה אחרי מספר התראות, בדרך כלל זה 2-3, באים ומפנים את המיכל הזה, עושים לנו טובה שמפנים אותו. עכשיו שימו לב, המיכלים האלה, הצפרדעים הנודעים, מפונים כל יום עם כל האוכל והשריות שיש בהם, וזה מאוד מאוד חשוב. אבל המיכלים הכתומים האלה נמצאים כפצצה מתקתקת במשך ימים רבים ואפילו שבועות. מה קורה? עכשיו שמתי לב, זה פשוט הונאה. המיכל הזה מתמלא בערב עד אפס מקום. למרות ההתראות שלי למוקד העירוני, אף אחד לא בא לפנות אותו. בבוקר באים עובדי התברואה ומוציאים את מה שכביכול לא נכנס בפנים. כרגע שימו לב, הוא מלא, בוא נגיד, בשלושת רבעי מתחולתו. כל מה שנופל ממנו מוציאים פשוט ושמים בפחים הרגילים. זה מה שעושים בבוקר עובדי התברואה. הם עושים את זה כנראה גם בבקרים ולפעמים גם בערבים, במקום לפנות את המיכל הזה. עכשיו, זה קרקע פוריה למחרסמים. אני גר בשכונה הזאת כבר 9 שנים. לא הייתה לנו אף פעם בעיה של לא חולדות ולא עכברים. שימו לב, זה הבית של אמא שלי, בית מספר 19. אמא גרה בשכונה הזאת 10 שנים, גם לה אף פעם לא הייתה בעיה של מחרסמים. הבית שלנו נמצא מאחורי השיחים פה, בית מספר 24 ברחוב יואב. כל הדירות האלה שאתם רואים, דירה קיצונית, דירה מספר 2 בבית 24, דירה מספר 4, דירה מספר 3, היא עם מלא חולדות או עכברים שפשוט גרים בבתים שלנו, ואת החממה של האוכל שלהם זה פה. זה המיכלים הכתומים האלה שפשוט לא מפונים. זה פשוט הונאה. עובדים עלינו בעיניים, שמים פה את המיכלים האלה שכביכול עוזרים לנו. עכשיו, המיכלים לא מפונים, לא בתדירות גבוהה, כמו שהובטח לי בעת התקנתם. לא אחת לשבוע, לא אחת לעשרה ימים, לא מתי שהם מתמלאים. טענו בעירייה שיש פה כרגע חיישן שאמור להתריע מתי שהפח מלא. הפח הוא מלא בערב, כל יום הוא מלא בערב. בבוקר הם באים עובדי העירייה, והיה ממש גועל נפש אתמול בערב פה. הם מוצאים את כל מה שנופל ממנו, שמים בפחים הרגילים, וכביכול הפח לא מלא. אז העונה הזאת קיימת בשכונת קריית אליעזר. יכול להיות שהיא קיימת גם בשכונה שלכם בחיפה או בערים אחרות בישראל. שימו לב, אם אתם עוד לא גיליתם בשנה האחרונה מחרסמים בבתים שלכם, אז הם בדרך אליכם, וזאת המגפה הבאה. ושימו לב, שתפו. אני מאוד מודה לכם על זה שהקשבתם, ואני מקווה שזה יטופל. מה שאני מציע לעשות זה קודם כל לשים מיכלים יותר קטנים, שיפונו בתדירות יותר גבוהה, אולי אחת ליומיים, אחת לשלוש, ולשים סוגרים, כי שימו לב, אלה המיכלים היחידים פרט למתקנים של נייר שפתוחים. עכשיו, יש פה שריות של אוכל, יש פה שריות של במיכלים פלסטיק, במיכלי קרטון. אני כרגע לא יכול להעביר לכם את מה ששמעתי במיכל, אבל יש שם מישהו. כלומר, יש מישהו חי שם, מישהו מסתובב בלילה, ביום, אוכל מהמיץ שלכם, מהחומוס, מהטונה שאתם זורקים פה. כל זה מתדלק את המחרסמים שפשוט גרים פה. אז לפנות בתדירות יותר גבוהה, לשים סוגרים, לשים מכסים למיכלים האלה, כמו שקיים באירופה וכמו שקיים למיכלים האלה. ועוד הפעם, תודה לכם, ואני מקווה שהבעיה תיפטר.